8, כמה שהעסק הזה צמוד, הוא מרתק. מחזור 28, ליגה טווינרסל. יצאנו לדרך עם כדור ראשון, עם כדור כחול, עם סטון, עם נקודות, ועם הליכה לקו. השעון זז בכלל. השעון נראה כמו שרודף אחת כמו. תשמע, יש לו טאץ', יש לו כישרון התקפי, יש לו את הגוף הנכון לעשות הרבה דברים. בטיילר סטון. נכון, הרבה דברים. ראינו קליעה מבחור, לשים את הכדור על הרצפה, ללכת לצבע. חוסר יציבות, מה שנקרא. אמת? חוסר יציבות גם תוך כדי משחקים. פותח ככה, ממשיך ככה. פותח... בדרך כלל פותח מצוין ומסיים לא רע. באמצע קצת נעלם, אבל הוא מתחיל את המשחק הזה עם 3 נקודות, וזה יפה. בצד השני, גם חיפה מחפשת נקודות. אולי עם לוי, בפוסט-אפ. הנה רוזנבאום, עם החדירה, עוצר, יופי לטאקר, 2 טובות מתחת לסל. סוג של לחץ, אבל עם המון סבלנות הצליחו לשבור אותו. גם בצד שני אנחנו רואים איזה לחץ מעכב, שיורד לאזורית בטח. ניסיון ראשון, מחוץ לקשת, נכנס מהידיים של אדריאן בינקס. לא איזה גאנר בהגדרה, אבל אל תשאיר אותו פנוי. היה גאנר, בימי נתניה, היה גאנר גאנר, התמתן עם המשחק. בדיוק. לא, אני מדבר גם על העונה. כן, כן. היו משחקים טובים, גם הוא לא יציב. הנה בינגם. הפעם מוותר על שלשה בשביל לחדור, לוקח את פלויד לסל ופשוט בורח. יש כמה וכמה מאות צופים שהגיעו הערב לאחד המושבה, מה שפעם היה קרוי המבצר. זה נקרא המושבה? היובל כמובן. פעם היה נקרא המבצר. לא כזה מבצר העונה. הנה עוד זריקה פנויה לאותו שחקן, אבל לא את אותה תוצאה, המילטון על הכדור החוזר. רק לחזק את זה, מאזן הבית של הרצליה, עונה 5 ניצחונות, 7 הפסדים. כן, חיפה קבוצת חוץ טובה. לא יאומן, מנצחת בחוץ יותר מאשר בבית. כן, אחת הטובות בארץ. לא כך, לא עד כדי כך. זאת אומרת, ועכשיו היא רואה את בנקס, שמשתף את ג'אי בפלויד. בואו נראה את האיש לראשונה עם פעולה התקפית, מהסס, נותן את זה לבנקס, היא מוותר על שלשה, אבל לא מוותר על חדירה, ששווה לא שתזריקו. אני יודע, שאתה מחפש באתר של המנהלת לראות קליפים של ג'אי בפלויד, אתה כל הזמן מוצא מצד ההתעופפויות, ומי ראש בראש איתו? ג'וש ניפו, שהיה באילת באותה עונה. נכון. אז רק להזכיר, עוד לא ראינו את זה, אבל אתה יודע, מסיים חזק על הטבעות. אדריאן בנקס, דיברנו על גלבוע גליל, רק שם הוא היה לפני עשור. בן 37 כבר הבחור, מבלגיה, ואז הגיע לברק נתניה ב-2010 עד 2012, ואז איטליה ומשם לגלבוע גליל. יאללה, שאתה אומר לי ברק נתניה. שרק גם בפועל תל אביב דרך אגב, אבל הוא עוד קבוצה ישראלית. כן, מתאזרח. כן? אבל כשאתה אומר לי נתניה, אתה יודע לאן אתה הולך. לא, אם היה לי קשה שדיברנו על ליאור לובין, אז אנחנו מזכירים עוד חבר יקר. אריק אלפסי עליו השלום. הביא אותו לארץ, הוא הביא אותו ל... היה כל כך מזוהה עם ברק נתניה, אריק. זכרו לברכה גם כן. הנה סנדי כהן, סטון. מרים זריקה ממרחק. ריבאונד של בינגאם. אנחנו נתחיל לספור את הריבאונדים של בינגאם או שעוד לא? אורי סביר יושב בבית כדי שהוא לא צריך לעבוד פעמיים ולראות אם הייתה טעות בסטטיסטיקה. טאקר, עוד אחד שלא מתבייש להרים זריקות ממרחק. יופי, לוי חותך, אבל הכדור בורח לו, ובנקס עכשיו מרים את הראש מול רוזנבאום, עובר אותו, משאיר אותו על הגב. רוזנבאום נותן לו את הדחלה הקטנה עם הבטן וזו עבירה. דיברנו על הפועל חיפה, נכון, המשחק בנס ציונה, מכונן מעונה, אבל חל פה איזה שינוי. טאקר ורוזנבאום נכנסו לעמדה 3.5-4 כזה, עם כליה, ריווח יותר טוב. עמית גרשון בא מהספסל. תשמע, חמישייה גבוהה יש לגיא גודס. אתה יודע, גם הגארדים גבוהים שם. והנה, אחד מהם חוטף, זה לוי, ועכשיו טאקר. ואחד על אחד מול מגר, שלדעתי מוריד לו את הכדור על הרגל. רגע, רגע, מגר זה לא הפועל חיפה, אני... אקס, עוד העונה. תשמע, הוא פתח את העונה יוצא מן הכלל בהפועל חיפה. אחד הגארדים היותר מבטיחים בליגה, ועכשיו הוא מרים את האליופ הזה! ג'אי בפלויד, ככה חוזרים. ביקשת נעיצה, איך אתה קורא לזה? נעיצה. נעיצה, אוקיי. נעיצה לגמרי, אבל... הלכה לו היד. איזו דרך לחזור.
אני הגעתי. זה אומר הגעתי. הנה לי כאן, כמו ששר פעם יורם גאון. אתה היום חזק עם השירים, ועם אלף שיקור. למה אנחנו חזקים היום עם השירים? אירוויזיון. יפה. היום כולנו עדן גולן, מאחוריה, שתעבור את חצי הגמר. אפרופו חצי גמר. רוצה לדבר על זה? לא דיברנו מספיק אתמול. אז בוא נדבר עכשיו מילה או שניים, לקראת חצי הגמר שיצא לדרך מאוחר יותר באחד מנור המבטחים. עכשיו שאתה מדבר על חצי גמר של היורוליג. לא, אבל אותך היורוליג יש משהו יותר בור טרי, תכף קורה. ממש לא רחוק כמה אקסיטים על איילון. הפועל ירושלים מול הפועל באר שבע דימונה, ואתה יודע, לפחות על הנייר ולפחות על השמות, ועל פי הטבלה, ועל פי המסורת, ובטח על פי הקהלים, הפועל ירושלים פייבוריטית, ספר לי למה באר שבע יכולה להפתיע. כי, או איך. כי היא ניצחה כבר את הרצליה, פה. ירושלים, אוקיי. באר שבע ניצחה את הרצליה בשלב הראשון, ובשלב השני הדיחה את חולון בחולון, ואורן אהרוני יש לו ניסיון בגביה, ואנחנו נמתק אותם כקבוצת גביה, זה הכל. יפה, ובמשחק אחד הכל יכול לקרות, ואנחנו למדנו לדעת. היה פה פסק מן של גיא קודסקי, הקבוצה שלו על שתי נקודות בשתי דקות ו-40. מה הוא רצה מהשחקנים שלו? אנחנו איתך שני. אז קודם כל הוא דאג לקחת את הטיימאוט המהיר הזה לפני שהמשחק בורח להפרש גדול, גם הוא אומר את זה בפני השחקנים. הכל עניין של ריכוז, אומר קודס, מדבר על איבודי הכדור ועל החוסר האגרסיביות עם הכדור בהתקפה. עמית גרשון נכנס במקומו של גור לוי כדי לסדר את ההתקפות של הכל התקפה. תודה שני, בינתיים רוזנבאום מבטר השלשה בשביל לחדור. נחסם שם. מתקרבת להגנה, ממהר לעשות את זה, ורואה את סנדי כהן. מייק מגרל, עוד אחד שיכול לאיים ממרחק. זה בדיוק מה שהוא עושה עכשיו. זה מייק מגרל. דיברנו על זה, על הטווח לסיוט שלו, קיבלנו הוכחה. גארד סקורר, לא פוינט גארד, אם הוא יעשה, אתה יודע, בראש, את המחשבה. אבל אני לא יודע אם הוא יכול להיות פוינט גארד. גיא גודס ויתר עליו, רצה מישהו. שהוא מכיר, הנה המילטון, יותר מנוסה. רוזנבאום מהפינה, גם לרוזנבאום יש סטרוק, הפעם זה הולך החוצה, אבל הריבאונד חוזר אליו. הוא הולך להמילטון, יש לו זמן לכוון. אין נקודות לחיפה, מגרל צריך להיזהר, תיזהר. רוצה עוד שלושה במעבר, קצר, שטוח. חלש. ושתיים משש, שתי הקבוצות מחוץ לקשת. אבל התוצאה היא כבר יתרון דו-ספרתי למקומיים. מי עושה סל באדום? אולי המילטון? היו פקקים בכביש החוף שחיפה נתקעו שם או שלא? לא יודע, איזה יורו סטפ. פחתי גם את זה! גיא גודס סופק כפיים, אומר, אני לא מבין איך הטבעות מקפיצות לנו את הכדורים החוצה. הנה סטון, רואה ברחוק את סנדי כהן, אבל מגיר פנו, מתחיל עכשיו השלשה. לא נעים לו לזרוק שלוש פעמים רצוף. סטון, משאיר לפלויד כדור רע. איזשהו הכדור הזה פוגש איזה רגל אדומה או יד אדומה, יישאר כחול. כהן. ג'אייבה פלויד. מגרל, מכניס לו כדור לא מספיק טוב, בינגם חוטף. שני כדרורים, שלושה, הוא כבר בטבעת. יהיו פה, תהיינה פה שתי זריקות. אוי, הנה, אנחנו קיבלנו סימפטום למשחק של מגרל. אמרת, אין לו בעיית טווח, אז הוא דפק את השלשה. הלך פאסברק אחד אחרי זה, איירבול. עכשיו עוד איבוד כדור כדי להיות לידר, להיות פוינט גארד. צריך להפסיק נקי את המשחק. רוצה לעלות על הלוח עם נקודות גיא גודס, מכניס את עמית גרשון. הטיקט שלו, כל הליגה יודעת מה הוא. הזריקה במרחק. למעלה מ-40% מחוץ לקשת, כמעט 88% מקו העונשין, אבל רואה את בינגהאם שמתחיל אולי קצת מאוחר, אבל מתחיל לצבור נקודות. יש לו כבר 2, ריבאונדים יש לו 2, איבודי כדור יש לו 2. עוד ניסיון ממרחק, פעם של סנדי כהן, הולך החוצה, המילטון ממהר עכשיו, יש לו את קרשון מצד ימין, יש לו את טאקר מצד שמאל.
אבל יש לו חדירה קלה, אז למה לא? יש לו נן-דיפנדר, יש שם מישהו שלא שומר, זה לא יכול להיות. אנחנו אתמול שידרנו אולימפיאקוס ברצלונה. זה כדי לעשות את הסל הזה, היית צריך לבוא עם שופל. כן. גם את הסל הזה היית צריך לעשות עם שופל, מול שופל. כל מי שנכנס לקו השלוש, לצבע, גירדו אותו עם משפחתל מהרצפה. גירדו. אם אתם רוצים לדעת מה הלך שם, נאמר לכם שהתוצאה אחרי שלושה רבעים, הייתה שוויון 40. זהו, בינגאם. אמרנו בכושר טוב, אמרנו מתחיל לצבור אותן. יש לו כבר 4. הנה מגר. סטון. יכול להרים גם הוא שלושה ממרחק, ופה דיפלקשן של טאקר. מגר ליורד לספסל. בורג נכנס. קארט, קשוח, קולע, זורק, חודר, שומר, לא פרייר. ועושה עונת פריצה נהדרת בליגה הבחירה. הנה בנקס, לא יכול להכניס את הכדור הזה פנימה. סנדי כהן, אין לו ברירה. יש לו ברירה, האמת. אבל עכשיו כבר אין הרבה ברירות לסטון, והוא ירים את הזריקה. בבקשה. לא מספיק טוב. יגיע שונה לכדור החוזר. גו, גו, צועק גודס, אבל אין לאן טו גו. עושה גרשון. בינגאם ל3. אין לו. ריבון סטון. 4 דקות לסיום הרבע הזה. העסק קצת נרגע מבחינת צבירת נקודות. בורג. ברוב אל הסל. יופי לבנקס. זה בורג. אז כן, בורג נהנה מזה שאין לי הדור הקאס דומיננטי. יכול להיות שכדי שהוא יהיה יותר טוב, אם היה איזה לידר מאחורה בקו האחורי, איזה וטרן שהיה מכוון אותו, זה רק היה עוזר לו למשחק. אני אזכיר לך, מרקוס קאר נפצע. אתה זוכר, התחילו פה עוד חילופים, צריכו להביא את מגרל מהפועל חיפה. עדיין, יורד ההפרש מ-10 ל-6, נקודות של המילטון. סטון, עוצר, מסתובב, אין לו את הטאץ'. יש מכריע. טאקר עכשיו, רץ עם יותר מדי כפולים מסביבו. בדרך מישהו שולח יד. למה עצרנו? חוק יתרון, אתה אומר. אנחנו רואים כדורסל ביורוליג, אני לא רוצה להגיד בליגה של הלילה. תשמע, מי שראה הלילה את אינדיאנה ואת הניקס, היה סקור מטורף, כן? 71, 60, רבע, חצי ראשון. 251 נקודות משותפות. זה המון. אבל היו הגנות, והשופטים נתנו לפוצץ. נתנו לפוצץ, היו שם פצצות. על ימין ועל שמאל. זה מעבר לים. גם הלילה המשחקים, בוסטון חוזרת לשחק מול קליבלנד. דאלאס. גם דאלאס. לשחק מול אוקלאומה סיטי טנדר. פה הכנסת כדור נהדרת של רוזנבאום ללוי, שלא מתבלבל לוי, איזה טיישן קטן באוויר. מסירת רצפה יפה, אבל ההתאוששות של ההגנה כל כך איטית. והנה, 4 הפרש בלבד. בנקס, אין לו את הסיומת, לוי על הריבאונד, שוב טאקר ממהר, יש לו את המילטון שמשאיר לו מאחורי הגב לשלשה. אפרופו הכריח, לא היה יציב, לא עם הכתפיים מיושר. הצד השני, זה וויליאמס שנכנס. בור, מכוון. מה יהיה מחוץ לקשת? 2-7 לקבוצה המקומית, 0-4 בצד השני. אקסטון אומר, למה שלשות אם אני יכול לחדור? בנקס, יש לו את בורדיון, שרק נכנס, הוא מרים! בנקס מרים את היד וירד להגנה מבסוק, הוא בטוח שזה צ'קה. הוא הרים את היד, וגיא קודצק, בוא נעשה עבירה לעצור את הפאסברג. אני תסביר להם ש... יש דבר שנקרא זריקת חימום. זריקת חימום, הראשונה אתה נותן אותה. בשנייה הוא כבר לא יחטיא בורדיון, והנה הוא פנוי עכשיו בצד השני. אמרנו לא יחטיא אותה, מחטיא אותה. אבל יש שם העבירה על ג'אי ופלויד, רוזנבאום כבר פאול שני. חייב להגיד מילה על עמית גרשון, אתה דיברת עליו, על הטיקט של הקליעה. ואנחנו זוכרים, בהפועל ירושלים, שהוא היה בקאפ פוינט גארד, אתה זוכר את זה בתקופת אורן עמיאל? נכון. ופה הוא עושה מהלכים יפים מאוד עם הכדור. במשחק המעבר, מסירה אחרי הגב, פיק אנד רול, מוצא את הרולר. שתי דקות לסיום הרבע הראשון, הכדור אצל בנקס, והוא בורג. גודס צועק, סוויץ', תעשו חילופים. אז הנה החילוף. זה אומר שג'אי ופלויד יש לו מיסמאץ'
פה הלך הכדור. אז הנה, סוויץ' עבד, גודס מוחק כפיים, ויכולה פועל חיפה להמשיך ולחתוך בהפרש. נזכיר לכם, היה 12-2. ומאז 10-4 לחבורה באדום. הנה דוד. המילטון, עבירת תוקף של בינגאם. אוקיי. שלושים נקודות משותפות ב-8 דקות וחצי, זה לא הרבה. מה אתה אומר? תגיד. במילים שלי או במילים שלך? במילים שלך. לא יודע קלאסי. הנה פלויד. דנק אחד יש לו, לא הרבה יותר מזה. עכשיו הוא מדביק חסימה לגרשון. ומוצא את מגר, שמוצא את וויליאמס, שמוצא את הדרן הנבט! יואו! לא הבנתי. מאיפה זה בא? העיר את כולם פה. מה זה? תקשיב. הסלט שם עוד רועד. אבל הנה דרך לעשות נקודות, אולי אפילו יותר משתיים, גורלבי. עונה נהדרת יש לגורלבי. אז זהו, אנחנו מדברים על המון שחקנים באזור חיפה, באזור קריית אתא, על התקדמות. בואו נצרף אליהם את גורלבי. תראה את זה, תראה את זה. זה לקוח מהלילה. ופה הנה, מסיית המיסמץ' מיד. שם את הכתף השמאלית, מיישר את יד ימין. אז היה בהפועל חיפה, ירד לקריית אתא, עלה את הליגה, חזר להפועל חיפה, שיחק פחות, בעונה מאוד לחוצה. העונה מקבל במה בכורח הנסיבות, לוקח את זה בשתי ידיים, עופר להיות שחקן לגיטימי בליגת העל. רק 3 הפרש, מגיל רוצה להגדיל את זה, לא מצליח. לוי על כדור חוזר. גור לוי 5 נקודות, ריבאונד 1, הנה גרשון, הנה לוי, זהו המילטון. ויתר על הזריקה, גרשון לא יוותר על החדירה. טאקר, יש לו זמן לכוון, הנה השלשה הראשונה של הפועל חיפה נכנסת, ומאון לאון, אתה תגיד, בשפה שלך. חתך את ההפרש בחצי, אה זה לא זה, זה עכשיו זה שוויון צריך להגיד. אחרי מאון לאון, בסדר, תחשוב חרוזים, תהיה יצירתי. אז עמית גרשון יצירתי. הלו, שני מהלכים של חדירה באותו פוזיישן עם אקסטרה פרס של המילטון, מרווחים יפה סביב הקשת. שנייה, הבדל בין השעונים, עוד 4 כאלה להתקפה של הכחולים. בורג מגיע אל מתחת לסל להוציא כדור לוויליאמס, אין לו ברירה, הוא צריך לזרוק. נרדם. פועל חיפה, שוב, פתחה את המשחק הזה קטסטרופה, 2 נקודות ב-4 דקות, הייתה מי שלנו יוצא לדרך באולם היובל. ואנחנו עם המילטון שהולך כל הדרך וגם הוא רוצה הילייט, ויש לו. ולנו יש את שני בלעת לעדכון מהספסל של דן שמיר, כי פתאום הקבוצה שלו בפיגור. כן, כן, ואולי הסיבה שהם חטפו את הדן כזה, כי הוא רק דיבר על ההגנה, על ההתקפה, סליחה, כל הטיימאוט, הוא אומר להם, הם לוחצים, או מרים אזורית, ואז שומרים אישית. אז הוא מראה להם בדיוק איך להתקיף מול ההגנה השקרית הזאת של הפועל חיפה. הם גם מבצעים חילופים, ולכן אתם חייבים לשחק אל מול ההגנה בצורה חכמה, תתחילו להכניס הרבה יותר שטף למשחק ההתקפה שלכם. תודה, שטף יש, אבל סיומת פחות. והנה גרשון, המילטון, נימה, אבל מגל סוחב, וגם למגל זו כבר עבירה שנייה. והוא עכשיו נוזף ומתנף. ריצת 18-6 באדום, יכולה עוד לגדול עכשיו. עם עוד הילייט. איזה בליץ של האדומים. ובינגאם, 6 נקודות, 3 ריבאונדים. נבחר שני על איזושהי הגנה שקרית, דווקא פה אנחנו רואים. פיק אנד רול עם בק סקרין ואליו. וויליאמס, איכשהו מייצר פה 2 בתוך היער. גם וויליאמס זה אחד שהגיע תוך כדי תנועה, ברייסון וויליאמס הוא 2-0-6 גדול. טקסס טק הייתה האוניברסיטה האחרונה שלו, פרוגרם נהדר, לפני שהתחיל את הסיבוב. היה 3 אוניברסיטאות היה. הלכתי על האחרונה, אתה יודע, על השם היותר גדול. רגע, אבל 3 אוניברסיטאות זה לא סימן טוב לשחקן, אתה יודע, אנחנו רואים את היציבות. אלה הם יסיבות שאנחנו לא יודעים, אתה יודע, מלגת, לימודים, מעבר עם מאמן. שמע, הוא אחראי על ההיילייט של הלילה, וזה עוד לפני
המשחקים בחל מנורה וב-NBA, בעיניי לפחות. 22-20. בורג, איזה צעד ראשון מהיר, וזה סעל. זה סעל. אז הנה, אנחנו בשוויון. תחת הכותרת, 2. אוקיי, 2, שתי נקודות שמביאות ל-22 נקודות, אבל איפה הגנה? על מספר 2, על המילטון. המילטון שלקח את מגרי לפני שנייה לסל, אז איתן בורג לוקח אותו כאילו הוא לא קיים. תשמע, אם אתה רוצה עוד משהו עם הספרה 2, אני קם והולך, כי העבודה שלי מיותרת. אוקיי. אתה שולט כבר בז'אנר. שולט בז'רגון. כי אנחנו תכף שתי דקות בתוך הרבע השני. הנה מספר 2, המילטון ל-2 ארוך, בחוץ. הריבון של בורדיון, ממהר, יש לו את מגר מצד שמאל, יש לו את בורג מצד ימין, בורדיון ישיר עכשיו את אלסטון, הנה מגר, לקצ'ן שוט, זה נכנס. יש לו את הסטרוק, זה אנחנו יודעים, יש לו כבר 6. כן, יותר קל לו לסיים מאשר לקבל החלטות, יופי של פאזרק, משחק מעבר מהיר, דרך הפינה. בינגאם, יכול פתאום להרים את השלשה, אבל הנה, למה פתאום? עם הלוח, זה בחוץ, סטון על הריבון, דודס לא מבין את הזריקה הזאת. היתרון חזר לו בשקט לכחולים, יכול לגדול עכשיו עוד קצת עם וויליאמס עם הסיבוב על בינגאם עם הפיידאווי. בינגאם עושה עליו את הפאוול. מאוד טכני, מאוד טכני במשחק ההתקפה שלו. 14 נקודות בממוצע למשחק, הוא 4 משחקים כבר בבני הרצליה. מה שכן, מקרב העונשין, 59%. בינגאם יורד לספסל, הולך קצת נמוך, טבע הדברים, גיא גודס. אין לו הרבה ברירות. אין לו הרבה, אין לו הרבה. זו הייתה החלטה מושכלת שהם קיבלו ברגע שהם ויתרו על דוונטה, אני לא איתה עכשיו, דוונטה רדיק, ועוד שחסרים עם סמכון ודייביס, זה בכלל מקצר. עוסק סמול בול עם רוזנבוים וגור לוי בעמדות הפנים. 6 נקודות. יש לשלושה שחקנים בהפועל חיפה. גם לוויליאמס, לבני הרצליה, גם וויליאמס, גם בנקס וגם מגרל. 6 כל אחד, 5 יש לסטון. מגרל שעונן אפילו נקודה. איזה יופי, איזה יופי המילטון, איזה טאצ' פס. מה, משחקים על מגרל, זה לא יומן. דן שמיר אומר, רגע, זה הרכב שלהם, אנחנו נעשה חילופים על הכל. אנחנו נסתדר עם גור לוי. לא, אנחנו לא נסתדר עם גור לוי, הוא נועל את מגרל. איזה יופי, איי לא. נהדר. בום. פרדי בורדיון, with all due respect, כבר לקח 3 זריקות ממרחק החטיא את כולן. הקבוצה שלו על 3-12 בזכות 2 שנכנסו למגרל ואחת לבנקס, בתחילת המשחק. הנה בור. בנקס עומד שם יפה, מי חוטף? גרשון, גרשון, צריך להיפטר מהכדור למישהו. נפטר. כדור רוצה להביא. הנה גרשון. רוזנבאום רוצה בפוסט, על בור, מקבל. התחיל לעבוד על השחקן הנמוך ממנו בראש, אבל הסריקה שלו יוצאת קצרה. מגרל בצד השני, מגיע ללאה, פחתי אותו. מפרץ בצד השני, עם גרשון שיכול לעצור ולהרים. זה בדיוק מה שהוא תכנן, אבל לוי זורק במקומו. ויש עליו עבירה ל3 זריקות. three shots. תשמע, אנחנו רואים את הפאול הזה בכל הרמות. השופטים גם מקפידים להסתכל על זה. גור לוי, תחת הכותרת, לא ידענו שהוא כזה. אחרי שהוא מנזיל את הזריקה הראשונה, נאמר לכם שגור לוי הוא שחקן של 95% מקו העונשין העונה. 95. ולכן אחרי שהוא הנזיל את הכדור הראשון, הוא ידייק פעמיים רק רשת. יו, אני מתנצל, אדון לוי. רציתי לנחס אותך הפוך על הפוך. אבל אם הוא מחטיא עכשיו, זה אומר שהוא לא יחטיא עכשיו איזה חצי שנה. בבקשה, אם זה ידעת השני. 2-3, הפועל חיפה בעניינים. מה זה בעניינים? מינוס נקודה בלבד. אנחנו עם שליש מהרבע השני מאחורינו. הנה בור.
שמרו יכול פתאום להרים את השלשה, מוותר עליה בשביל סטון בפוסט. על רוזנבאום, שתי עבירות יש לרוזנבאום, נזהר מהשלישית, אמיטון חוטא, ואמיטון ילך עכשיו כל הדרך, אל הדנק. שני דברים, אז כדור הולך לפוסט, ואין תנועה. גם בורג לא זז לעמדה יותר טובה, וגם אין איזושהי תנועתיות, זה לא משנה מה, אם זה חיתוך, אם זה חיתוך בגב ההגנה, אם זה חסימה, היה כל כך סטטי, אמיטון היה בקו המסירה. חוזר לו יתרון לחיפה, אמיטון, יכולת נהדרת. 8 נקודות, לגור לוי יש יותר, הוא עם 9. פסק זמן. אמרנו, המשחק הזה יהיה צמוד, בינתיים צמוד. אמרנו, יהיה מעניין, יהיה מעניין. אמרנו, יהיה איכותי, ואתה יודע מה? אנחנו רואים גם לא מעט איכויות, בעיקר תחת הכותרת אלכס המילטון. 8 נקודות. 3 כדורים חוזרים, 2 אסיסטים. לא איבד אף כדור. זה אחד שמחזיק בכדור הרבה, מה רע? גיא גודס כבר היה איתו ב... בראשון לציון, אחרי שהוא הביא אותו מליטה, מכיר אותו, סומך עליו, ניסה לעשות איזה סיבוב לקבוצות יותר גדולות, אבל בתוך סקאוטינג אמרו לו שמגר אל מולך, קח אותו לסל, אז הוא לקח אותו לסל. האם היתרון חוזר לכחולים, וויליאמס, בטח מחזיר, ונמרח שם על הסל או על המדרגות, תשמע, כל פעם אנחנו מקבלים איזושהי תזכורת לאולמות האלה, הכל כך מסוכנים. תראה איך הוא נמרח שם עכשיו, וויליאמס וגם רוזנבאום. תראה כמה הוא קרוב למדרגה הזאת. אם הוא עושה עוד איזה חצי צעד, הוא דופק שם את הראש. הראש במדרגה ובשלטים ובזה. נורא. צריך שמישהו ייתן כבר את הדעת על זה. כל האולמות האלה עם היציע האחד, עם המדרגות... גנר ואלת ו... ונס ציונה ורמת גן ו... אמרת כבר אלת. אני לא מדבר על הפולה, ששם זה בכלל פסול, פסול ל... לעדות. ממש. אנחנו נמשיך ונציף את זה. בורדיון עם החטיפה, הולך כל הדרך לבד. למה? פחד מביגה. מה יש לי לפחד? 2-13, היא גדולה, היא ארוכה. שים את הגוף, תוציא פאול. בורג חופשי! בורג מכתיב, תראה את וויליאמס! מה עושה פה וויליאמס מעל הטבעות? קרשון מכתיס, טוני מבלוק, מתפרץ עוד בצד השני, זה הולך לבורדיון. דרך יד אדומה, מה עושה פה מיסטר וויליאמס? אמרת טקסס טק. תראה את ברייסון, תראה את זה. אמרת טקסס טק, אמרת ביג 12, אמרת חמישיית העונה במחוז, הכישרון נמצא שם. תשמע, מנסה את הכל ה-NBA, פתח את העונה בג'ילי, ועוד לפני איזה שנתיים שלוש ניסה את עצמו בג'ילי. דרך אגב, באותה קבוצה. באותו ארגון, אונטריו קליפרס. טאקר עכשיו. מה שהוא עשה עכשיו זה חתך את ההפרש בחצי. אתה הרגלת אותי שמ-6 ל-3 זה לחתוך בחצי. 4 ל-2 זה... אבל אתמול למדנו שאפשר גם בזריקת עונשין אחת לחתוך הפרש בחצי, נכון? סתם אתה. בבקשה. 32-30 לכחולים. הנה בוק. סטון מחפש את וויליאמס, לא ככה. איזו מסירה, איזו מסירה. בלי זווית, בלי שום דבר. קשת. טאקר משאיר את זה להמילטון, שחשב לרגע על גרשון, אבל מעדיף את גור לוי, מהפינה לג'לוש. זה לא היה רחוק מלקבל ממני. כן? שמע? רעס לי? אשכרה. הנה סטון. פאול! המילטון שולח אותו לקהל. מה, גור לוי זה יפה, הוא מסכים ביטחון, הייתה לו מקודם קליעה מהירה על הקשת שגיא לא אהב אותה, גם עכשיו אולי מהפינה, אבל עזוב, הסיפור הוא הביטחון שלו. אתה תהיה שחקן יותר טוב אם תטעה, אם תקבל גיבוי לטעות, אם לא תואנש על כל טעות. יש לו כבר 2 נקודות יותר מהממוצע העונתי שלו, שעומד על 7.
אני בודק אותך בחשבון, אם הוא קולע את שתיהן, לא קולע כבר את שתיהן, אז זה מכפיל את זה בשתיים או שרק חותך? זה מכפיל, אבל לא אומרים. לא אומרים, רק חותך, רק... אנחנו בעד הקאמבק, אתה יודע. מחטיא את שתיהן, אבל הריבאונד, בורדיון. בנקס, סטון עם גור, גורג יחד עם וויליאמס בפוסט. נעד כדור מחוץ לקשת, עכשיו נכנסים פנימה לסטון, על טאקר. שלושה אדומים מפריעים שם, אבל וויליאמס, כיוון שהכדור לא פגש בטבעת, זה לא משנה אם הוא תפס את הריבאונד, כישלון על 24, אזל. עזרה טובה של בינגר, עזרה טובה מאוד. ארבע דקות להפסקה, כדור אצל מילטון, בינגר חוסם. לוי, למי? איכשהו זה מגיע לטאקר, יד רכה לטאקר, ושוב אנחנו בשוויון. כן, סקורר הגיע אלינו דרך הליגה השנייה, לא בקבוצה אחת. סקורר זה אנדרסטייטמנט, 9 נקודות גם לו, 9 יש גם ללוי, לבנקס יש פחות. מבקש את סטון, מקבל אותו. חירה של לוי על בורג. פאול מיותר, זה בסוויץ' אתה חייב למנוע את זה, גם בורג טיפה איבד שליטה. בנקס חצי מרחק ארוך מדויק פסק זמן גיא גודס רוצה לסגור את המחצית הזה כמו שצריך קצה שלו במינוס קטן Guys, first of all, sideline, man to man. That's why I shout, ooh, got the inbound. Man to man, okay? Press break, they are in 33. Okay, we are running our free side. It's me, Alex, bring the ball. Marcus, watch the passes, okay? Go here. So swing, swing. Cut, okay, swing, swing, cut, okay? And show yourself, the ball is here right now. Show yourself first here, and then we move. Okay, also first sets 33, very good at time up. Okay, that in the end, you are coming here and you lift up. Clear? Yeah, let's go. Let's go. Omer. קודם כל הוא תיקן משהו הגנתי עכשיו על הסל הזה של בנקס, על ההליכה בהגנה. סדר נגד הלחץ, הם יודעים את הקודים של בני הרצליה, סידר שני תרגילי התקפה נגד שתי אופציות בהתקפה. פשוט דברים שתרגילו באימונים, אתה נאלץ להזכיר, למרות שאתה ברוסטר קצר, והחבר'ה צריכים להכיר את זה אחד על השני, אבל הנה, בוא נראה את שבירת הלחץ. המילטון מעיף את זה! מושלם. שבירת לחץ דרך האמצע, המילטון עם המון ביטחון, מנצלים את האורך של הביג פלו שלהם. איזה יופי היה, פשוט ביצוע מלוטש ונקי ומדויק, מתוזמן, כל מה שאתה רוצה מיציאה מטיים אאוט, קיבל גיא גודס. 3 דקות להפסקה, שוויון 34, הנה סטון מאזור קו העונשין, הג'אמפשוט שלו לא מדויק. המילטון ממהר, מחפש אבל אדומים שבאים איתו. לוי, על בור, מוצא את המילטון ברחוב. יכול להריף את השלושה ומעדיף את בינגם בפוסט. וויליאמס מציק לו. זה מגיע למי? לסריקה נוראית. בסוף שעון, לוי! יואו! איזה פוטבק עכשיו! של בינגם, אפילו גיא גודס, שכבר פוטבק אחד או שניים בחייו. מחזיק את הראש, מסתובב אלינו ואומר, וואו. מאיפה הוא אסף את הכדור? מה זה? מאיפה הוא הביא את הכדור? בנקס. שלשה שנייה של בנקס. אפרופו שלשות, פועל חיפה, 1 מ-10. צד השני, 4 מ-13. אוי, פעמיים הם לא מצליחים בסווינג להעביר את הכדור דרך הציר. ניסיון לעוד עליו פלוט צלח, והנה בורדיון לוויליאמס, וגם הוא יודע להצביע. יש לנו פה חגיגה של ריחופים מעל לטבעות, בשני הצדדים. וויליאמס הוא המוציא לפועל העיקרי בעניין הזה אצל החבר'ה בכחול.
להמינטון יש שניים באדום, לפינגם יש שניים. הנה שלשות, אמרנו יש יותר מדי קלעים טובים, ושלא נתחיל לראות זריקות נכנסות ממרחק. גרשון, שוב שם אותנו בשוויון. בורק עכשיו, וויליאמס, קשה לו שמול לוי, מתעקש ומוסר למזכירות. יופי של הגנה לגור לוי. כן, לא שמר נבחר. אותו חזה מול חזה, מולו. לא הסתבר גם עם איזה שליחת יד שתיתן עבירה ותעזור למתקיף. עוד דקה ושליש, אנחנו במחצית, ואז נראה לכם סיכום של המשחק של הפועל תל אביב והפועל חולון. השניים הללו שיחקו בירושלים. ארז, אתה ואני היינו שם, סליחה, גור שלב ואני היינו שם, אנחנו עם התקציר של העניין הזה, ואז כתבה ביום של אחרי פנתינייקוס מול מכבי תל אביב, מתוך חדשות הספורט. שלוש זריקות להמילטון, כך אומרים השופטים. המילטון על קו העונשין, יכול להחזיר את היתרון לאדומים, עושה זאת כבר בזריקה הראשונה. אנחנו לדקה ועוד שנייה אחרונה של רבע. מזהים ברחוק, באדום את נווה מינץ. מספר 13 על הגב, בין 20-2-0-4. עונה שעברה בגלבוע גליל. ובהפועל גלבוע ברוש. מהליגה הארצית, יש דבר כזה? כן, קבוצת הבת שלהם, של הפרויקט של עמק מעיינות שם. זהו, שהוא התחיל בנוער של גלבוע מעיינות. 2-0-4, בחור חזק, בחור גבוה. לא, גלבוע... הקבוצה שלו בקבוצה 3. גלבוע ניצחו ברחובות אתמול, לקחו גם שם את הביתיות. מועמדת חזקה, עוד שני ניצחונות, ואנחנו מניעים לגנר. מניעים אל כביש הסרגל. הנה בורק. סנטי כהן, ויתר על שלשה, בנקס, עכשיו הוא לא מוותר עליה, ויודע למה. פתאום ברבע הזה, בטח בדקות האחרונות, אתה יודע, הגאנרים מתעוררים. נלך מהר, מה אתה אומר? מהר זה מספיק עכשיו, אופה, תוקף. הנה מינץ, רק נכנס, וכבר נעיף את בנקס. לא מתווכח יותר מדי, אומר לו אסטרון, עשית פה הוק. בוא נראה. אתה הוקינג? שימו לב, כן. קינג ובנקס מנוסה כדי ליפול, כי ההוקינג, אתה יודע... נכנס לו מתחת לרגליים, מה שנקרא. תגיד, אם אתה הולך לדחוף עכשיו את בנקס, אתה ואני וגיא גודס, אנחנו לא מזיזים אותו מהרצפה. פתאום הוא נפל כמו... מה, עוד פעם מאון לאון. יאללה, שוויון. כבול גם הייתה לנו שוויון במחצה. ואני לא רואה את הסרטוט, אני רואה את אתכם במינוחים. פה אתה ראית את הסרטוט. חביבי, יש פה אנשי מקצוע. אוקיי, אז הנה עכשיו יחמת עליהם, ואנחנו לא יכולים להסביר מה שזה, אבל לא משנה, יציאה על חסימות לכלייה, זה הפלופי, עם המשכיות, עם שינוי קטן. השאלה אם תרגלו את זה באימון, או שהנה, זה הפלופי. עוד פוזיישן אחד אחד קבוצה, הבדל של 10 שניות בין השונים, הכדור אצל בנקס.
מול לוי. דן משתגע, כי זה לא הלך כמו שהוא סרטט. כן, נכון. עכשיו, בנקס לוקח מרחק בשביל בטח להסתבך ובטח לאבד. מישהו התבלבל ודן בשיגעון, אבל שחקנים צריכים גם להבין. הוא אומר לו, סאם אפ, זה תיתן את הכדור כבר ימינה. כן, אבל שחקנים צריכים להבין שליריב יש ארבע עבירות קבוצתיות, וצריך למשוך, חמש, כן, מעל הארבע, וצריך למשוך עבירה במקרה של שאתה מתחרבש. רגע, לו, נכון. לך לו על הרגל, ופה יש עכשיו עבירה לתת, גם לא דובר, כדי למנוע את זה. למה אתה אומר לא דובר? עכשיו זה בדיוק מה שגיא גודס, מה ש... דן שמיר זרק פה מצד שמאל. הנה, כמעט חטיפה, הנה הפאול תוגיב. מוקדם מדי, זול מדי, כן. מתקיף עם הגב לסל, על קו החצי, מסכים איתך. והאם הפועל חיפה מסיימת את המחצית הזאת ביתרון? זאת נדע עוד 9 שניות ושתי עשיריות, הכדור הולך מלוי למילטון שמאבד, אז אולי זה לי הטובים. עם בנקס, עם סנדי כהן, עם הניסיון הזה ממרחק מחוץ. בינגה מכל המגרש לשום מקום. אמרנו צמוד, אמרנו. אמרנו יש שקול, אמרנו. לא ידענו שיהיה שוויון. פחות טוב, לכן האגרסיביות מאוד חשובה להם. התאמות קטנות עשו בשני צידי המגרש. מדברים על כך שצריך פחות לחשוב, לשחיק יותר בפשטות, גם דרך הטעויות לא להוריד את הראש. והנה אנחנו רואים את זה כבר בתקופה הראשונה. מנגד, בהפועל חיפה קצת מאוכזבים מהכליאה מבחוץ, מאמינים שכן יצליחו לקלוע יותר טוב במחצית הזו, ללחוץ יותר את הכדור, בעיקר את הקלעים של הרצליה, סגל קצר, ולכן צריך להשתדל להיות מרוכזים מאוד ב-20 דקות הבאות. אמת, אז הנה מרוכזים. צדקת וצדקו המאמנים וצדקת בדיווח, כי ראינו לאפ של פלויד בצד אחד, לאפ של המילטון בצד השני. ואם דיברת על אחוזי הזריקות, אחוזי השלשות הנמוכים אצל שתי הקבוצות, אז אם הרצליה עוד איכשהו מגרד את 33%, פועל חיפה על 2-11, והפועל זה טעון שיפור. כן, והפועל חיפה קבוצת קליעה, ראינו משחקים שהם דפקו שלשות, וגיא גודס גם אוהב את זה. שתי התקפות שונות. כן, אבל בלי דייביס ובלי סמכון, אלה שניים שזורקים הרבה משלוש. כן, אבל טאקר ועמית גרשון. כמעט חטיפה עכשיו, הנה וויליאמס. הנה בנקס שמתבלבל, מאבד. טאקר יוצא עכשיו על שלושה כחולים. מגיע סנדי כהן עם הידיים הטובות, ועם הגליץ'. עכשיו יתרון מספרי, צריך להיות לכחולים, אז מגר, קצר, איזו החלטה הוא לוקח. היו ארבעה מול שניים. איך אני אוהב שאתה אומר את זה, איך אהבתי שאתה אומר את זה? כי אם אני הייתי אומר את זה, היום כדורסל מודרני, זריקה משלוש במעבר. רק יש לך שני ביגמנים בתוך הצבע לקליעה של 100%. בדיוק. ופה משחקים יפה, גור לוי, תשמע. לא רק קליעה, לא רק ריבאונדים, יש לו חמישה כאלה. שטף, שטף. שני אסיסטים כבר. יופי של כדור, נותן בנקס לפלויד, שנועץ בפעם השנייה הערב. ארבע נקודות של הרצליה ברבע הזה, זה בתוך הצבע. בתוך הצבע. פעם ראשונה זה היה איי לואו, ביגמן, אחרי תנועה. עכשיו, ההחלקה הזאת היא שחקו, פנימה, שחקו, פנימה. אין כלום בצד שני בפנים. טאקר זריקה קשה. מגיר על הריבאונד, הזדמנות עכשיו למקומיים לשוב ולהוביל. עם סנדי כהן, הולכים לג'י ופלויד, אחרי על הארבע הנקודות של הקבוצה שלו בינתיים, יחד עם בנקס שרוצה שלשה, שמאל עמידה, המילטון מלקט. יש לו את טאקר באלכסון הרחוק. גרשון משאיר את הכדור אדום בחצי המגרש שלו. חצי התקפה אדומה מאחורינו. הנה הפיק אנד רול. הנה גרשון עם הבאונס פס, בינגה מחטיא. ריבון מגיע לידיים של מגר. לא חושב בסירה בכלל. הנה חושב, ויש שלושה מהסיפור הזה. ואתה יודע מה? קרדיט למגר. קיבץ שלושה שחקנים. פאול מתקיף, תגיד, עלה על אנשים באוויר בחייך. אני רוצה שאדון במה ייתן לנו את זה עוד פעם. אני לא יודע לגבי הפאול המתקיף, אני כן יודע שהיתרון חזר לכחולים. הנה המילטון. עבירת מגן של בנקס, שאומר על עידן שמיר, תפסו אותי, אני מודה. קח את זה. תביא. הלאה, הראית לי את הסייפה של הסייפה שמישהו על הרצפה שם. נראה לך את השלשה, השלישית כבר של בנקס. 3 מ-5 מן הטווח הזה. היתרון החליף כבר 80 פעם ידיים. עכשיו הוא כחול, אבל הכדור הוא אדום.
גרשון. איזו חסימה של ג'אי בפלויד, תמיד היה נטרן. אתה יודע, היו ימים שהוא וג'וש ניבו שיחקו ביחד באותה ליגה, מה שנקרא, ודיברו על כמה הם דומים בסגנון המשחק, בגוף, בניתור. כן, הוא נה. בינגם. וואלה. קודם כל, בינגם, אנחנו תכף נדבר עליו, עד לאן הוא יכול להגיע, אבל הוא שחק עם בלקשיר, ג'אי בפלויד. אתה זוכר את הקבוצה ההיא. שהיה מין סטרץ' 4-5, ידע לעשות הכל בלקשיר. ופלויד נהנה מזה, עכשיו הוא בא לפיק אנד רול עם הגר. תקוע שם, לא מצליח להעביר מסירה. תשמע, משהו ביכולת של מגר, גם הוא, גם נחלשה מאז שהוא עבר להרצליה. אבל לא בכדי הפועל חיפה שחררו אותו, גיל. הקבוצה לא התקוממה. אולי הדברים של מעבר לכדורסל. לא יודע, הוא סקורר, הוא סקורר, הוא לא חושב על הקבוצה, הוא בלי עמדה. איזו ידי החטיפה נהדרת, ידיים טובות של מילטון. שחקת עבירה מפלויד, יכולה אולי להוציא משהו יותר טוב, אבל שתי זריקות בקו. מרה, בטח עם היכולת. להחזיר את היתרון לאדומים. אני לוקח אותך לאחת הקלישאות היותר קלאסיות של הכדורסל, שלפעמים מעט זה הרבה. ודיבר גם גור לוי אמר לשני בלאק, אנחנו בהרכב קצר, דורש מאיתנו יותר. אתה יודע, דיברנו ודיברו אנשים לפני המשחק שיש כאן יתרון מספרי, וכמותי של הכבולים לא בא לידי ביטוי. קודם כל יצא לנו לדבר על זה המון העונה. לסיזמור, בייחוד בסיפור מכבי רמת גן. כי אני מכיר קבוצה למשל, שכל שבוע שנפצע שחקן הביאו עוד שחקן, ועוד שחקן, ועוד שחקן, ובסוף שהגיעו למשחק החשוב שלהם העונה, בגלל שהיו צריכים לשתף את כולם, זה איכשהו התרסק להם מתישהו. כל אחד יודע על מה אני מדבר. וואי, איזה מוב, יופי, גור לוי, אבל זיהה את זה נכון, חוטף, עכשיו טאקר, מזהה ברחוק שחקן, אבל מזהה את עליה בקרוב. והנה אנחנו בשלוש לאדומים. בצד השני, ג'אי ופלויד רצה את האלי, הוא סימן לבנק סטנלי. עכשיו, זה שלב בעונה שמשחקים כבר פעמיים בשבוע. וויליאמס לשלשה, תרשום! בבקשה. ראית את הביטחון בזריקה, את קבלת הכדור מיושר עם הכתפיים. איך הוא נכנס לתנועה. אמרתי את המילה שוויון כבר, לא יודע, 8 פעמים במשחק הזה, יש לי תחושה שאני אגיד את זה עוד כמה פעמים, 52 לכל, סקור גבוה. טאקר, רוצה להחזיר בשלשה, טאקר! שלשה שלישית בסך הכל של האדומים, שמה את הפועל חיפה בפלוס 3. פלויד, מגר. סנדי כהן מעדיף את החדירה על גור לוי, אבל מול שלושה אדומים קשה לו. אחד מהם מרביץ לו, זה כנראה המילטון. והולך סנדי כהן לקו העונשין. סנדי כהן בחלק השני של המשחק, מהשלשה שם קצת יותר אקטיבי. אני מצפה ממנו ליותר, אני מסתכל שהרבה משחקים שמשחק חד ספרתי בדקות, עם תפוקה של אפס, זה פשוט לא ברור לי. פשוט לא ברור לי, אתה יודע, הגיע דרך מכבי תל אביב, ואני יודעתי, הוא היה צריך להיות שובר שוויון בגרדין. נכון, הוא עבר איזה אירוע בריאותי, טראומטי, בסוף העונה הקודמת, אבל שם משהו לא מתחבר איתו. אנשים שאלו אותנו מה זה מנזיל, אז הזריקה הראשונה שלו הייתה נזלה. קלאסית. זאת כבר נכנסת פנימה, ושוב אנחנו על רק נקודה הבדל בין המועדונים. המילטון, 15 נקודות יש לאלכס המילטון, בלי שנרגיש. גור לוי, עם התלישה, מחזיר את זה להמילטון, זה סוף שעון, זה חמש לזרוק, המילטון לשלשה, והנה ראוט. לא יודע לריבאונד, יש לו את סנדי כהן בצד ימין, מעדיף לידו את מגר, מרים את הראש. וויליאמס נועל, אבל הדיפלקשן הוא של המילטון, והנה טאקר רץ קדימה, טאקר רץ קדימה, טאקר רץ קדימה, טאקר משאיר לגור לוי! ואתה יודע מה, נתנו פה יתרון. פעמיים. פלויד אומר לסטרון, כיסחתי, שרוק. כן, פעמיים היה ניסיון לעשות עבירה, נתנו חוק יתרון. שוב שלוש הפרש אדום. מגר. לסנדי כהן בפינה, מרים שלשה, בחוץ, ריבאונד, גרשון. אגב. אפשרות לברוח פה להפועל חיפה. הגנה של הפועל חיפה אולי לא הכי פיזית, אבל היא מתואמת.
ביגם. גרשון. מגיע קרוב לטבעת, יוצא לו לא מדויק, ובצד השני סנדי כהן פנוי, וויליאמס עכשיו מרים לו זריקה קשה, המילטון. אני לא בטוח שהייתה כאן עבירה שלו. היה מגע, אני לא יודע. ואחרון עכשיו יסביר לו הסברים. אוקיי. הלך לכדור זה נכון, נגע בכדור זה גם נכון, אבל בירידה הדביק מרפק לראש של מגרל. ויש כאן עבירה מן עם כדור מן הצד. רוזנבאום ייכנס. ולתחושתי אור זרור, עכשיו ניגש לאסטרמן, אמר לו, רגע, זה מכה בראש, זה לא שווה בדיקה למשהו אחר. זאת תהיה תחושה שלי לבקשה. כן, לא, בדיקה למה? מכה בראש, אתה יודע, עכשיו יגידו לך כל... אתה יודע, לא בכוונה, לא... לא יכל לבלום את עצמו גם. כן, לא הייתה לו שליטה, הלך לכדור. התקפה האחרונה, אנחנו נראה עכשיו לכם ולשופטים. C4, C זה קריטריון כאילו, ו-4 זה האחרון לסל, אנחנו מדברים על זה. הוא הולך לכדור, בואו. בלתי ספורטיבית. שלא תגיד שלא אמרתי לך, אני הרי מכיר את הראש של ההוא בחוכמים. בלתי ספורטיבית, זאת שריקה שאף אחד לא ראה מגיע. לא ראה מגיע. אני עם גיא גודס בעניין הזה. עד משמעי. המילטון ראה כדור חופשי באוויר, הלך אליו, אז הוא נחת לו עם המרפק על הראש, לא בכוונה. לא הלך לעשות משהו בלתי ספורטיבי. קח את זה עוד פעם. רגע. קודם כל, כהן יחתי. אתה יודע מה אומרים אצלנו. זה רק בימי שישי. לא רק. אז 50%, הכדור לא משקר? הכדור לא מבלף. לגמרי. לא דובר אמת לגמרי. איזו שריקה, טוב. אסטרון בטח יודע משהו שאנחנו לא, או ראה משהו שאנחנו לא. בכל מקרה, הכחולים יכולים להשוות, אולי אפילו להוביל עם שלושה, כי הם במינוס 2. סנדי כהן מחפש את וויליאמס, מוצא אותו על גרשון, משאיר אותו על הגב, וויליאמס תקוע קצת, אבל מוצא את הדרך אל הליד, ואל השוויון. שחקן מיוחד, שחקן מיוחד, גם בפנים, גם בחוץ. מסכים איתך. יש פה המון תכלס, יודע מה הוא רוצה לעשות. 18 נקודות. כמה דקות? לא הרגשנו. כמה דקות? ב-19 דקות. כדור אצל גור לוי שצועד ומאבד. בוא נסתכל על ליבודי הכדור. יש כבר לא מעט, 24 כאלה, 13 לחובת הרצליה, 11 לחובת הפועל חיפה. תרף בינגה מכנס. גודס צריך אותו בצבע, כי הוא רואה את וויליאמס נכנס לשם, די בקלות. ויופי בוק חותך, משאיר לפלוי! אחלה בוק, באמת. לא קורה היום מי יודע מה, אבל מחלק את הדישים הנכונים לאנשים הנכונים. ניסו לבודד את וויליאמס, הוא ראה את החיתוכים שעצרו אותו, עוד מסירה. קור לוי לשלוש, קצר, קיק באונד של בוק. שתיים מפרש לקבוצה המקומית. פלויד אמור לעשות מזה 4, אבל הוא מקפיץ לעצמו על הרגל. חלוד משהו, לא מלוטש מספיק במשחקו הראשון בקאמבק שלו למדינתנו, אבל הפוטנציאל שם, הנוכחות שם. אנרגיות, אנרגיות. הקבוצה הזאת צריכה מישהו שיעיר אותה. אני אמרתי בתחילת העונה, לא יודע, בתחילת העונה, אני מדבר איתך על דצמבר, שהתחדש הסיפור, שקבוצה כזו עם 4 מתאזרחים, ואיתן בור, ומאמן כזה, ומסורת, צריכה להיות טופ 6 בטוח, ומשהו שם כבד, לאה, לא התחבר. פרדי בורדיון עבירה? אפס נקודות פרדי בורדיון.
ב-13-14 דקות על הפרקט, 0 מ-3 מחוץ לקשת. מספיק הפרש שקיבל בתחילת המשחק, תזכיר לי. 1,000 נקודות, אבל בואו נעשה 1,000. וינגאם, יחד עם גרשון רוזנבאום, טקר והמילטון. התעקש גרשון. סוחט פאול. שתי זריקות. קלה עונשין נהדר גרשון. בום, בקטנה, יודע. 88% עונתי מהקו עמית גרשון. בדרך כלל זה הולך ביחד, אתה קולע שלשות מצוין, אתה גם קולע עונשין מצוין. יש אין ספור דוגמאות לעניין הזה, והנה אלדד אקוניס. מה הוא עושה פה? מה עושה פה? יש עכשיו משחק חצי גמר, אליפות המדינה לנוער. בני הרצליה מתארחים אצל מכבי תל אביב באדר יוסף. עכשיו, ממש עכשיו? עכשיו בשבע וחצי. בו זמנית. כן, הבן של אקוניס הוא שחקן מצטיין בהרצליה. איפה אתה? בעבודה או עם הפלז'ר עם הבן? הגיע למחצית השנייה. או שלא. עכשיו הגיע האחרון. סתם שאלה. אי אפשר, אם כבר משחק לבוגרים בשש וחצי, אי אפשר היה שזה יהיה בשמונה וחצי, כדי שאולי עוד 100 איש מכאן יגיעו כדי לראות את הנוער של בני הרצליה. לא בכל יום אתה מגיע לחצי גמר. אתה לוקח אותי למחוזות, נגיד הפועל באר שבע כדורגל וכדורסל, שמשחקת היום חצי גמר גביע המדינה. זה לעודד את הספורט בבאר שבע, עוזרים לכדורסל. כן. עוד מסדרים להם משחק כדורגל באותה שעה. כמה שמרוצים מהשלשה הזאת בספסל החיפאי, כי ממינוס 2 פתאום הקבוצה באדום בפלוס 3. שימו לב, היו לנו 11 פעמים שוויון, והיתרון עבר מקבוצה לקבוצה 15 פעמים. בורג רוצה שלשה בכחול, אין לו, בינגאם מנקה הכל. בואו נדבר על בינגאם בכדורים חוזרים, רוצה? נדבר אליי. בינגאם, יש לו בסך הכל 4 ריבאונד. וטאקר, מוריד עוד שלשה, בזקמן דן שמיר. כי 6 הפרש, זה לא משהו שראינו במשחק הזה. אתה זוכר שדיברת על אחוזי השלשות של הפועל חיפה? אז טאקר, רוזנבוים, נכון, שמחון איננו, דייביס איננו, אבל קודם כל רוזנבוים זה לא אותו שחקן שראינו בגליל עליון, מפגיש מאוד בטוח. טאקר עם הכלי, הנה פה השלשה אחת, ואיפה השלשה בצד שניקח אותה. תשמע, 5 שלשות בסך הכל יש להפועל חיפה, אבל פתאום זה כבר ב-31%. כן, אבל היה 2-11 במחצית הראשונה, 3 שלשות עכשיו מי? טאקר עם 3-5. כן, אבל אתה חייב להכריח אותו לאוף דריבל, אוף דריבל, אתה לא יכול קצ'ן שוט. עכשיו אתה תסתכל על הלוח של דן שמיר, תגיד לנו מה אפשר ללמוד. אולי שאני תנסה להכניס את המיקרופון לפסק הזמן הזה. ננסה לשמוע ככה את הסיפה של הדברים. AB, you're going to be on the weak side, okay? If I don't have this, what's the continuation? I will go? Which way? If I don't have this pass right here. If you don't have the pass, then Jay is coming to free. Okay, Jay. If there's no end, even if there's an end from the corner. Okay? It's just like the thumb down. Okay, with you. So you set the screen. אתה יודע מה הכי מרשים בפסק הזמן הזה? האנגלית של איתן בורג. האנגלית של בורג. בטלר, מה קרה לך? זה בא מהבית, תקשיב. אחלה. מינוס 6, זה המון במשחק שכזה, המון. תוך כדי שאנחנו מתמקדים בטאקר, דיברת על השלשות שלו, הנה המספרים שלו על המסך. שתי שלשות ברבע הזה. שמע, דיברנו על הרכב הקצר של חיפה, 4 שחקנים, בספרות כפולות. רוזנבאום עם 3, ומינץ ששיחק דקה או 2 על 0, אבל כל השאר עובדים יפה. מה עושים הכחולים? בפסק הזמן, הולכים לבורדיון. דקה אחרונה של רבע שלישי, מתחילה עכשיו, זהו וויליאמס. יכול להחזיר לבורדיון, אבל מעדיף את הסיבוב על הבייסליין, מתעקש מול בינגאם, זה קשה, אבל הוא מצליח. והוא כבר על 20 נקודות, רייסון וויליאמס.
שש נקודות מעל הממוצע שלו, משחק ענק. יש עוד רבע לשחק, מזכיר לכם, רבע ועוד 40 שניות, הכדור אצל גרשון, עם התלישה, עם החדירה, נחסם על ידי פלויד. העבירה בדרך של בנקס לדעתי. של בנקס. אוקיי. וזה עובד יפה מבחינת ה-2-for-1 של גיא גודס, שיחזיר עכשיו את גור לוי לשני פוזיישנים, אחד הגנה, אחד התקפה, על חשבונו של רוזנבאום. דפקת שלושה, רוזנבאום, מאותה פינה של זאקר. גרשום שש נקודות, חצי מהן מגיעות מקו העונשין, יש לו עוד אחת. אבל משחק עם המון ביטחון, מרגיש קצת יותר נוח. זה לא... תמיד ככה כשהרכב קצר. כן, לא היה לו קל שגיא גודס הגיע בהתחלה. בכל אופן, אורן אהרוני הביא אותו. עכשיו זה שאבי צמחון לא משחק וג'ון דייביס, אז הרול שלו משמעותי יותר. חזרנו לשש הפרש, עם פוזיישן אחד לכל קבוצה, 10 שניות הבדל בין השעונים. בנקס. הולכים לבורג שמעדיף את וויליאם. וואה. וואה. ארגולים רחוקים זה תמיד יותר מפתיע אותי. ארגולים שעוברים את הסל ולא ארגולים קצרים, תמיד יותר מפתיע אותי. 10 שניות לסיום הרבע השלישי. 6 הפרש אדום, אולי זה גדל עכשיו עוד קצת. עם המילטון, יש לו עוד 2 שניות, חייב לזרוק. זריקה בזמן, קצרה. אבל זריקה יותר טובה. 2-3 שניות קודם, אבל... בקבוצה שלו מרוצים, הם פתחו את הרבע הזה בשביל. במאמץ משותף, המטרה היא שוב לעייף אותו כמה שיותר ולאפשר לעצמם לשלוט בקצב. תראו את עצמכם כמה שיותר בתוך הצבע. תודה שני, הרבע האחרון מתחיל עם זריקה קצרה של המילטון, אבל הכדור... נשאר אדום, כן. אסטרון לא היה בטוח. אנגלברג, כן. זרור בא לחזק אותו. אוקיי. קיבל לקבל כדור באדום. גרשון תחת הסל, איך הוא מחפיץ עליה בזה? הוא לא מאמין לעצמו, וגיא גודס. לא יודע אם לבכות או לצחוק, ג'יימא פלויד. בכוח הכוח, גם מגלגל את הכדור ונותן את הסטר דאון לשחקן על הרצפה. הוא אומר לו, אתה אולי יותר גבוה, אבל אני יותר פיזי. מה, הוא אף לבד הוא? לא יודע. הנה הקאמבק, לא! שני להפים. מה זה להפים? תקשיב. ובצד השני, גורדיון, הולך לסטון, תקוע, נותן לטריילר, זה ג'אייבה פלויד, שסף זה שתיים, והולך אל הקו. ג'אייבה פלויד מתחיל להשתלט פה על הרחבות. 12 נקודות, 5 ריבאונדים, 6 מ-6 מהשדה. כל זריקה שלו בינגו, הכל מרחק מילימטר מהסל, עכשיו נראה אותו גם מן הקו. תראה מה קרה פה, סטון קיבל את הכדור בתוך הצבע במשחק המעבר, לא הרגיש קצת נוח, נסה לשפר זווית, פתאום הוא ראה את החותך, נתן לו את הכדור. לא הולכת לשום מקום הרצליה, גם המשחק הזה לא הולך לשום מקום. יש גיא גודס יותר נוח עם לוי ביחד עם בינגה מבחינת הגודל מול פלויד ו... אבל מחטיא מן הקו. שתיים הפרש, חיפה, כדור ביד, המילטון, יחד עם גרשון טאקר, בינגה וגור לוי. המילטון מנסה לנער מעליו את גור ומצליח גם לחדור ולשים את הסל. מבין שני לאפים הכי קלים בעולם ומחטיאים, וזו זריקה סופר קשה ביד החלשה. המילטון מניח. ארבע הפרש חיפה, שוב הולכים לג'אייבה פלויד בתוך הצבע. הכדור הולך לסטון הפנוי. זה מה שרוצים לראות אצל דן שמיר. את הנעת הכדור וסטון, שדיברנו עליו שיש לו את הגנריות כשהוא פנוי, בדיוק מה שקיבלנו עכשיו. כן, אבל הכל עובד דרך פלויד. הוא מושך את תשומת לב, כדורים הולכים לצבע, הוא לא מכריח. עכשיו הוא גם חוסם בעבירה את בינגהאם, ונכנסה לו גם אצבע לעין, אני חושב. שבאף קיבל מכב. אולי באף.
בכל מקרה, נראה לי בעיניים משהו, בעין, הנה בעין. בשמאלית, כן. נראה לי שהוא בסדר, בינג גם הולך לקו העונשין. נראה את זה מהזווית הזו, בירידה. על ההרגל הזה. בינג גם מוריד לו את היד. ההרגל הזה לנסות ולחסום. חכה לו עם היד למטה, כמו קמפסו, על היד הקולה. אל תיתן לו להרים את הכדור. אוקיי. יפה לבינגה מקו העונשין. שחקן מאוד מיוחד, הגיע מקולג' גדול, מישיגן סטייט, עונה ראשונה באירופה, עבר פציעה, היו סבלנים בפורפה, חיכו לו, לא האמינו שזה מה שהם יקבלו ממנו. 65% מהקו עונתי. מאוד, מאוד מעניין איך הוא ביום יום, גיל. איזו טכניקה, שחקן גבוה. אם הוא מתאמן. איך הוא מתחזק בגוף, איך הוא רואה את הצעד שלו. אני לא יכול להגיד לך לליגה ההיא, אבל לפחות לטופ לבל באירופה. הוא 2.13 מטרים, הוא צעיר, הוא בן 23. בדיוק, מחפשים את השחקנים האלה. הנה סטון. בנקס, זה סוף שעון, הוא מרים את השלשה ומחטיא אותה. ריבאונד של גרשון. 3 הפרש לקבוצה שלו. גור לביר אומר, תן לי בפוסט על בנקס. גרשון מתמהמה. חפש אולי את טאקר, חפש פיק אנד רול עם בינגה, מקבל אותו בשביל לחדור, בשביל להתברבר, בשביל למסור מאחורי הגב, כדור ענק! וואו, וואו, וואו. כדור ענק, האסיסט של המחזור עוד לפני שהוא התחיל. בוא לעצור את המשחק רגע, לקום. יאה, אף אחד לא ראה את זה מגיע. טוב שבינגה ראה את זה מגיע. איזו מסירה מושלמת, אתה יודע מה? אנחנו מתחילים בסיכומי העונה, נכון? אם אנחנו בוחרים את הטופ 10 של העונה באסיסטים, זה בפנים? חד משמעית. קל, אם לא טופ 5. תכף עמוס ליכטמאייר שלנו ייתן לנו אלופים חוזרים, כמה שאפשר. תראו את זה. רק הוא רואה מאחורה את בינג הפנוי. יוצא מן הכלל. אנחנו רגילים לחדירה הזאת על קו הבסיס, אנחנו רואים את זה המון. אפילו סלוקס חודר ומחפש באוויר, מתחרבש. וואלק, לתת את הכדור הזה אחרי הגב. ללאפ. ללאפ, לא לאיזושהי שלשה משוגעת. נהדר. בום. הולך לסטון, עוצר, מכריח, נחסם שם, זה מגיע לבנקס, הוא חוזר לסטון. הנה בום. מרים את השלשה, בום. לא מדויק. האחוזים של הרצליה יורדים מחוץ לקשת ל-31. בורג, 2 נקודות בלבד, 1 מ-6 מהשדה כמו שראיתם. אנחנו רבע אחרון, 6.5 דקות לסיומו של המשחק. המילטון שם את בורג על הגב, הפלוטר לא צולע, הלך הכדור. מה שהאופה הזה שלך מתייחס לבינגם, כי הוא במרכז המגרש פצוע. דעתי קיבל במפסעה, באזור שם. בורג בא לבקש סליחה ולהתנצל. לא בכוונה, אוקיי. בוא נאמר שהתאוששות מפציעות מפסעה היא יותר מהירה מפציעות אחרות. נאמר זאת כך. כן, אוקיי. זר סלש המין הנשי לא יבין זאת. נראה לי, זה ככה, וכל הגברים פה לידי. תזכירו, מעניינים. להשתמש במערכון של הגשש? מעניינים להסכמה? לא, אל תשתמש. אתה מרבב לי ענפים פשוט. בכדורגל שם דיברו וזה, אתה זוכר. אבל ענבים זה ענבים. ענבים זה ענבים, יפה. כדור אצל סטון, הנה בנקס. משתמש בחסימה של וויליאמס, אבל לא יכול לזרוק. כן יכול למסור עכשיו פנימה. וויליאמס כדרור, אחד הטעיה, אחת הטעיה שנייה. עזב את השתיים! איזה עונש, איזה עונש. אם כבר תעשה לו פאול, על הרצפה. אבל תשמע, תן לו קרדיט, שחקן. התמצאות, סבלנות, תראה את זה. לא נבהל, לא מעוד גופה ולא מעוד יד. איזה משחק יש לוויליאמס. מה? 9 מ-11 מהשדה. 1 מ-2 מחוץ לקשת, 3 מ-3 מהקו. שומר. מחתיך עכשיו. 3 הפרש. One possession game. אנחנו כל הזמן, לא חושב שההפרש חצה את ה-6 כל המשחק. היה 10 ברבע הראשון, ומאז זהו. גרשון.
הנה העיבוד הכדור. ועכשיו זה שניים על אחד. בוג מחכה לשניים על אחד. לא צריך עזרה. לא פאול. דן שמיר אומר, איך זה לא פאול? אני לא בטוח שאין לו קייס. אני פחדתי על הראש של בוג שלא ידפוק אותו במדרגה. בכל מקרה, הרצליה פה מורידה לנקודה בלבד. מה אתה אומר, גיל? בוא נראה. גיל. מרגיש כמו פאול. תגיד. הנה, זאת אולי זווית טובה יותר. תגיד, הוא משחרר את הכדור כל כך יפה. פאול. מה זה, תגיד. מה זה פאול עם הגוף הרע. Take your time, guys. ענק אותו. בוא נשמע. Take your time right now. You need to make one more run. We go to the horse motion. And we're doing this with the delay. It's been 4 and 5. Okay? So, try to do it a little bit slower. Dakari, go here. And you are coming like that, and Dakari, you roll. So this is kind of the pick and pop. Stay the corner, Gershon. Okay, so come here. They are flat. Dakari, even try to sit. Pick and pop. Fine, not swing and go two-man game. One and one. One more run, guys. One more run. Come on, we can do it. Let's go. Go! טוב, גיא גודס פה פעם אחת דיבר על עוד ריצה אחת. עוד ריצה אחת כדי לגמור את המשחק אחרי שבני הרצליה חזרו, ואז הלך ל-X and O's, לתרגיל עם כל הדקויות, איפה נועלים, איפה מזיזים, איך רואים. טוב, נקודה הבדל, לחיפה, כדור ביד, הזמן 5:40 לסיום. המילטון, לוי, גרשון לקאץ' אנד שוט, חזק מדי, וויליאמס מנקה את הכדור החוזר, ועכשיו הזדמנות להרצליה להוביל. איזה כיף של משחק. תכף מתקרבים לחמש דקות אחרונות. דיברת על סטון בתקופה האחרונה. מהו בפלוס מינוס? לא תגיד. 13, הכי גבוה במגרש בעיפה. בבקשה, וויליאמס, יש לו הכי הרבה נקודות במגרש, רוצה עוד שתיים. אולי דרך סטון לשלשה, זה מדויק על הפאסר. על הפאסר של ה-24, ודיברנו על סטון. הלאה, ככה הם מקשיבים לנו. אני רק בודק שבסטטיסטיקה הפלוס מינוס שלו קופץ ל-16. 16, בוודאי. הוסיף עוד שלשה תשיעית כבר של הרצליה. הנה גרשון. הנה שלשה פנויה לבינגה. מחזיר! מה זה מחזיר? דפק השבוע שלשה לגמור את המשחק נגד באר שבע. מחזיר גם את היתרון. להפועל חיפה שהלך לו לרגע לאיבוד, אולי הוא חוזר לכחולים עם בורדיון, עם סטון שרוצה על הפרצוף של אור לוי, וסטון עכשיו לוהט. 13 נקודות לסטון על 5 ריבאונדים ו3 אסיסטים. 4 דקות לסיום, נקודה הפרש כחול. מה עושה גרשון? הולכים מטאקר ללוי שקצת מתברבר וקצת מתעקש. עכשיו מוסר לגרשון לזריקה קשה. גרשון עם הלוח! גרשון עם הלוח בשלשת קלאץ'. הוא רוצה פאול גם. לא בטוח שאין לו קייס. מה הולך פה בדקות האחרונות? היתרון חוזר עכשיו לאדומים. בורג יכול להחזיר אותו לכחולים. אולי שוויון, בורדיון פנוי! לא היום! לא היום! בצד השני, טאקר! פנוי ללאב! חיפה חוזרת להוביל ב-4 הפרש. פסק פס של דן שמיר! וואו, איזה קצב עכשיו! יש! אנחנו ננסה לשמוע אותו דרך המיקרופון של שני, כי הזמן 3/4 לסוף. But you look, you look, we side of it. It depends on. We go to the, we go to banks and you guys are going and we lost like this. Huh? No, the ball was here, the banks was here. So you don't,
The ball is here. That's okay. Let's go. Two. Chest. AB. Coming off. Watch. AB coming off. You touch it to a... Sorry, Eitan. You coming off. Okay? You hand it off to Eitan. And you get ready. Okay, over here. Okay? You get ready. Nothing happens. No, nothing. You got to touch it. Back to Banks. Okay? So you're going to cut. Banks coming. Touch it. And you play the last pick and roll. Okay? So you're coming off. You got, you're going. You come off the screen. You shoot. You attack. You're done. Or you touch it. Okay? Ready. Let's go. מה אומרים? אתה זוכר את הפסק זמן בסוף הרבע השני שמישהו התבלבל ודן כעס? הכי פשוט עכשיו צריך, זו קבוצה חדשה, זה שחקן חדש, הפסידו כמה משחקי בית מאוד צמודים, צריך לעשות את הדברים הכי, הכי, איך אומרים, אלמנטריים. ותראה מי משחק במאני טיים, זה בורג ולא מגר, לצורך העניין, ויתר על אופציית מגר לדן שמיר. תשמע, היו פה שתי שלשות של חיפה, אחת של בינגן, אתה לא צופה שהוא יזרוק זריקות ממרחק, ואחת של גרשון עם הלוח, ופתאום זה ארבע הפרש לאדומים. מה עושים הכחולים? שלוש דקות קצת לסיום ההתמודדות. בנקס לבורדיון, 0-4 היום בחוץ לקשת, מחזיר את זה לבנקס, שמכניס יופי לוויליאם. נהדר. אז עשו את זה יפה, תנועתיות מסביר עם עוד אנדוף, ואז בנקס מכניס את הכדור לנעילה בתוך הצבע. יש עבירות לקבוצות לתת למחביר. זה עכשיו היה צריך לקצץ אותו בצבע. גרשון. מרים את זה, חזק מדי, המילטון משתלט! המילטון מניח, נשלנות שם בסגירה לריבאונד. רבק. של הכחולים. רבק זה 50-50, זה לך תנשוך את הכדור הזה. בנקס. לגורדיון, אנדוף חזרה. שוב בנקס. שלוש שלשות כבר יש לו, הוא שוב הולך לאותו תרגיל בדיוק עם אותה תוצאה, רק שעכשיו זה גם עם פאול. אותו תרגיל בדיוק, כירורגי. אנדוף עם בורדיון, מסתובב ומקבל את הכדור בנקס ומכניס לתוך הצבע, רק שהפעם טאקר עושה את הפאול מאוחר מדי. וויליאמס חותך את ההפרש בשתיים, ויכול לחתוך גם את ההפרש הזה עכשיו לשתיים. אבל ראית איך הוא נעל בצבע הזה. פעם שנייה אותו דבר. נעל, משיג יתרון עם הרגל מול השמאל ליינאפ של חיפה. לא מצליח להנזיל, לא מצליח להנזיל. שתי דקות וקצת לסיום, שתיים זה ההפרש. גרשון, באזור קו החצי. נותן את זה עכשיו להמילטון, סוף שעון, שש לזרוק, המילטון מול וויליאמס, וויליאמס יורד נמוך, המילטון אומר, אני לוקח אותך בקלות לסל, ושם לו את הלאב, משתמש בגוף, פאסון. עוברים אותך, תעשה פאול, תעשה... וואי. הצד השני, וויליאמס, מחזיר, הכל 2-2. איזה משחק יש לוויליאמס? 26 נקודות, איזה משחק יש להמילטון? 21 נקודות. איזה משחק יש לנו באופן כללי? אנחנו מתקרבים למאני טיים, אנחנו בתוך הגרנץ' טיים, אלו המונחים שצריכים לשנן. שתיים הפרש אדום, הכדור אצל גרשון, שוב לסוף שעון, שש נזרוק, גרשון, הזיטיישן, חודר על היד החלשה שלו, עד לסטור, בוק רץ קדימה, יש לו את בורדיון מצד שמאל, נותן לו עכשיו פרדי בורדיון, מחזיק עליה! כל הקהל פה מחזיק את הראש בידיים, זה לא היום של פרדי בורדיון. קצת פחד, עבר צד. עשה את זה אולי מהר מדי, אפס נקודות, אפס מחמש מהשדה, דקה ורבע לסיום. טאקר, גרשון רוצה ומקבל. משהו קרה להמילטון. סטון חוטף לו! בלתי ספורטיבית של גרשון! קודם כל, המילטון נפצר, פתח משהו במפסעה, הוא ברח מהכדור. עמית גרשון לא קרא טוב את הטראפ הזה, יכול להיות שגם עשו עליו עבירה לפני זה. אני איתך במחשבה הזאת, אבל לגבי הבלתי ספורטיבית, אני לא חושב שיש ספק, הוא היה אחרון, הוא סחב, הוא לא היה קרוב לכדור. שאולי לא נעשה עליו פאול. הוא אפילו לא ניגש לשופט. בוא נראה את זה. לא, לא. לא, יצא. לא פאול, ואז תראו מה הוא עושה ב... לא יודע מה כן פאול. כי זה פאול. קודם כל, נתחיל מהסוף. העבירה של גרשון הייתה בלתי ספורטיבית. זה חד משמעי. מה שהיה לפני כן, כל היסטוריה.
מה שמעניין בפסק זמן של הפועל חיפה זה ג'ורדן דייביס, מאוד מעורב, מאוד יפה, מרגיש חלק, זה גם מראה על מה שהם מספרים עליו בחדר הלבשה. עזוב רגע מה עושים בהתקפה, איזה סטפ-אפ סקרין, איזה זה. הסיפור הגדול מבחינת גודס זה איך לעצור את וויליאמס בסיל האחרון. ומה זה הסיל האחרון? אחרי כל החילופים, אז באחרון לא לעשות חילוף. דבר אליי. כל חמשת הניצחונות של חיפה על הרצליה, מעד תחילת העשור, הושגו על חודו של סל ואו לאחר הערכה. שימו לב לרשימת הפעולות האחרונות של טיילר סטון, דיברנו על היכולות שלו, עכשיו הוא עומד על הקו, יכול להשוות, אחרי זה יש גם כדור מהצד, יכולה הקבוצה שלו גם להוביל. אז כאמור, נוסיף ונאמר שחמישה מששת הפסדי האחרונים של בני הרצליה באופן כללי היו בהפרש של 5 נקודות ומטה, כולל 96-98 ביתי בחודש שעבר לחיפה. כולל. סטון! מדייק בזריקה הראשונה שלו. טיילר סטון, לא איזה קלה עונשין גדול, אנחנו מדברים על 66% מקו עונשין, אבל שני אלה מפרסות, וסוויש ועוד סוויש, ויש לנו שיביון 85, הזמן, דקה 05, הכדור הוא כחול, המילטון ירד לרגע, קיבל טיפול צ'יק, תכף יחזור. איך נסתם את ההתקפה הזו? זאת נדע בעוד 14 שניות, הנה בורג. קרוס אובר, וויליאמס נכנס לתוך הצבע, רוצה את הכדור אבל לא מקבל, בורדיון עכשיו. שוב האנד אוף הזה לבנקס, זה כבר סוף שעון. בנקס לוקח את רוזנבאום לסל, ועושה לשתיים! דן שמיר אמר, מה, היה פה פסק זמן, מה, איפה תלכו? פסק זמן של מי? לא, היה פה חילוף. חילוף. בשתי דקות אחרונות נותר לך חסה להחליף. גודס ביקש חילוף מהמזכירות, איך שאי וכאשר יהיה פה סעד. סעד, אז סעד. בנקס, אתה יודע, עמד שם רוזנבאום יפה איתו. סל קשה, תראו את זה, רוזנבאום איתו, ואיתו, ואיתו, והוא נכנס לו מתחת לבית השכי, מה שנקרא, והוא פינגר רול, עם הלוח. שם את הרצליה בפלוס. עם שלוש עבירות לתת. עם שלוש עבירות לתת. תורה. מני טיים, האימא של המני טיים. 52 שניות, 7 עשיריות. המילטון, הוא צמוד אליו, צמוד מדי. למה אבל? לא חכם, לא חכם. תן להם לעבור את החצי. לא, אבל יש להתעמד ויש סתם להראות לך, הנה אני מעיף אותך עם החזה בקטנה. תן להם לעבור את החצי, תעשה עבירה, יהיה להם עוד 14, תעשה עוד עבירה. נכון שיש לתת, אבל עכשיו יש רק אחת לתת פתאום. איך אחת? לא, זה עבירה שלישית שלו, יכולת להיות עוד שתיים לתת. תעשה עוד אחת לתת רק, ובכל מקרה, עוד שתיים לתת. בכל מקרה, 40 שניות לסיום, הכדור זה מספר שתיים, זהו, המילטון. חיפה צריכה נקודות. מחפשים את בינגאב, עכשיו מוצאים אותו גאב, והוא קרוב לסל! סנטה שתיים! שוויון! 87-87, עוד פוזיישן אחד לכל קבוצה. גודס רצה חילוף, זה כבר מאוחר מדי. הכדור אצל בור, משאיר את זה להמילטון. מתחת לסל וויליאמס! איזה משחק יש לוויליאמס, איזה משחק יש לאדריאן בנקס. בדקות האחרונות אדריאן בנקס, המבוגר האחראי, לוקח את הכדור. איזו מסירה. בואו נראה אם אנחנו יכולים לראות אותה עוד פעם. הלו, 30 נקודות עם 13 מ-15 מהשדה. זה אחד המשחקים הגדולים של איזשהו שחקן העונה בליגה. הסוויץ' הזה רר, בינינגהאם הולך אחורה, ואז החיתוך מהפינה. מי זה נרדם שם? המילטון, שקצת לא קשיר בדקה האחרונה. היה לו קשה לרדוף אחרי המהלך. בואו נשמע את פסק הזמן של גודס.
Hunter, you inbound. Okay, Daniel, do the zipper and you move out. To Alex, okay? Yes, you're gonna be here. When you're coming. Oh, no, no, wait, wait. Oh, no, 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 no. We are doing like that. Pistol, Gershon, with Alex. Okay, you are going here and you come back. Here, Alex, if you can go directly, because they have too fast to use. Sideline, we're going to run the zipper, but don't come for pick and roll. It's going to be advanced. You're going to come here and you slip out. Let's go. גיא גודס רוצה את הכדור מגרש מלא, החוק מאפשר לו את זה, או שליש של מי ב-14. את כל ה-19. יודע שהם יעשו עבירות, אז הוא כבר מכין גם מהלך להכנסת הכדור אחר כך. אלכס אמיטון צריך לקחת על עצמו את העסק. חיפה במינוס 2. מספיק זמן להתקפה מסודרת, אבל הכבולים על כל המגרש. טאקר זה זה שיכניס. איתו אמיטון, גרשון, רוזנבאום ובינגה. ניבה לקבל בידו. ניבה לקבל, רוזנבאום. מחזיר את זה לאמיטון. עוברת כאן, לטאקר, עוברת כמה חצי בזמן. 14 שניות, המילטון, עושים לו פינוי. עכשיו 10 שניות, אין פה עבירה בינתיים. 9 שניות, המילטון, עם ההטייה, לא יכול לזרוק. טאקר, 5 שניות, רוזנבאום לניצחון! רוזנבאום! עם השלשה שאולי מנצחת את המשחק הזה! יואו, יואו, יואו! רוזנבאום! רוזנבאום הוא דפק למכבי רמת גן איזה שלשה לעלות ליגה כמדומני. התרגיל הזה התחרבש ארז, התברבר קצת. שתי עבירות לתת. רוצים לבדוק את השעון השופטים, אבל השלשה היא שלשה. תראו את רוזנבאום. מרוב קיבוץ, מרוב עזרה, שהמילטון כבר לא היה צריך את העזרה אחרי שהוא שחרר את הכדור לטאקר, איך הוא מצא את רוזנבאום. בוא נראה את זה עוד פעם בסלואו מושן, את הסל הזה, מאותה זווית, כדי שהשופטים גם יראו בדיוק כמה זמן עוד נשאר. אנחנו נראה להם מהזווית הרחוקה. כי כל עשירית שנייה קובעת. שלשה של רוזנבאום, עוד לא התאוששתי. יש לו 6 נקודות, 2 שלשות, זה הכל. אבל זו שלשה שאולי שווה ניצחון. לא נגמר, לא נגמר. 2 שניות פחות עשירית, אפשר לעשות פה עוד הרבה דברים. הרבה. אפשר. אפשר להוריד כדרור, אפשר לתת אפילו שתי מסירות, אפשר לנסות לשחות עבירה, ללכת לקו, אפשר הרבה דברים. פרדי בורדיון יכניס את הכדור, מי יבוא לקבל? אולי וויליאמס, אולי סטון, אולי בנקס, לניצחון! בחוץ! והפועל חיפה מנצחת! משחק ענק עם שלשת קלאץ' של רוזנבאום.